שוב שלום, אנחנו חוזרים לחלק השני של התוכנית מדע ורפואה שעוסקת במוח האנושי. בחלק הראשון עסקנו מעט באמת בתכנים יותר פילוסופיים ופסיכולוגיים, אבל בחיי היומיום, אדי, אתה עוסק במחקר הרבה יותר ארצי והרבה יותר באמת מודד את הפעילות המוחית מתוך, אני מניח, תקווה להבנה יותר טובה של תהליכי למידה וזיכרון. אולי בשביל הצופים שלא מכירים, אתה יכול לתת לנו איזשהו תיאור קצר של תבנית בסיסית של מחקר כמו שמתנהל במעבדה שלך, ואחר כך להתייחס למה אפשר לקוות ללמוד מסוג כזה של מחקר. באופן כללי, אנשים כמוני שרוצים לחקור למידה וזיכרון יחפשו מודל פשוט מאוד של התנהגות שיאמין ויהיה ניתן לחזור עליו, שיהיה ניתן לעשות אותו בבעלי חיים לא מפותחים יותר מדי, כמו עכברים וחולדות, אם כי הם חיות מאוד נבונות ומסוגלות ללמוד הרבה. הרעיון תמיד יהיה שילמדו דבר אחד מאוד פשוט, ושאנחנו, אין לנו סיבה טובה לחשוב שאנחנו יודעים היכן במוח מתחוללים השינויים שמאפשרים את אותה למידה. ברגע שהשגנו את זה, השגנו הרבה. אנחנו אחר כך נלך וננסה לראות מה משתנה ברמה של תא בודד. איך משתנה הפעילות החשמלית של התאים, ואיך משתנה עוצמת הקשרים הכימיים ביניהם, כפי שדיברנו בפרק שעבר. בקצרה מסתבר שגם למידה פשוטה יותר, היא כרוכה בשורה של שינויים די מפליגים מנקודת מבטו של הפיזיולוג. באופן כללי ניתן לחלק אותם לשניים. לשינויים שחלים בתוך הנוירונים עצמם, ולשינויים שחלים בקשרים שביניהם. כפי שהתנהגות של קהל הוא בסופו של דבר פונקציה של האישיות של כל אחד מהאנשים, וגם של האינטראקציה שביניהם, אותו דבר, הזיכרון שהוא כנראה גור ברשתות גדולות מאוד של תא העצב, הוא תולדה של שינויים גם בתכונות של כל תא וגם בעוצמת הקשרים. מטרת המחקר שלי ושל אנשים אחרים בעולם שחוקרים את אותו נושא, מטרתו לאפיין בדיוק רב ככל האפשר את אותם שינויים. יש לזה שתי מטרות. מטרה אחת שהיא מעניינת מעט מאוד אנשים יחסית, אנשים כמוני שהחליטו שזה מה שהם יעשו בחיים הבוגרים, משום שהם נורא נורא רוצים לדעת איך זה עובד. ישנה מטרה נוספת, שהיא בעצם ההצדקה לכך שהציבור יישא בעול הכספי של מחקר כזה, היא שאם אנחנו נבאר את המנגנונים העומדים בבסיס הזיכרון, אנחנו בסופו של דבר נוכל להבחן גם מה משתבש כשיש כשל של אותה מערכת, וזה יכול לעזור מאוד לעבודתם של אנשים כמו גרי, שמנסים להתמודד עם בעיות כאלה שקורות גם אצל אנשים במהלך חיים הנורמלי בגלל זקנה, וגם בגלל כל מיני תאונות שקורות לאנשים יותר צעירים. החקירה הזאת מתנהלת מתוך הנחה שהמוח אכן משתנה ומתאים את עצמו לעולם, ככל שאנחנו נחשפים לחוויות חדשות שמלמדות אותנו דברים חדשים על העולם. ובבסיס של ההנחה הזאת יש איזושהי מחשבה שהמוח מסוגל להגיב ולהשתנות כל הזמן, בהתאם. ויש פה איזושהי חוסר התאמה בין הרצון לראות את המוח מסוגל להגיב ולהשתנות, ובין היכולת של אותו המוח לשמור את הדברים החשובים כזיכרון לטווח ארוך. אתה יכול בקצרה לנסות ולהגיד מה המחשבות לפחות היום לגבי איך שני התהליכים האלו המנוגדים לכאורה יכולים להתרחש? מה אנחנו יודעים על ה... באופן סכמטי מאוד ניתן להגיד שיש מצבים שבהם המוח מבין שהוא צריך להשתנות, ואז הוא יפעיל שרשרת של אירועים שתאפשר אינטראקציה בין חלקים שונים שלו. יש את החלקים שהם אמורים לאגור את האינפורמציה, ויש את החלקים שאמורים לשנות את הסביבה הכימית
של המוח כולו שמאפשרים את אותם שינויים. צריך להבין שהתהליך הזה, ברגע שהוא יצא לדרך ושרשרת ההורים מושלמה, ברגע שמשהו נאגר בזיכרון ארוך הטווח שלנו, זו פחות או יותר הייתה בקרת האיכות האחרונה. וכשהוא אגור שם, לעתים קשה מאוד להוציא אותו. לכולנו יש זיכרונות שהיינו מאוד מאוד שמחים אלמלא היו שם. ולכן המוח הוא לא רק מנסה להשתנות בכל פעם שהוא מקבל אינפורמציה, חלק גדול מהמאמץ שהוא משקיע זה בשביל למנוע. ולא להשתנות. בדיוק, בשביל למנוע מאותם גירויים חיצוניים לשנות אותו. ההחלטה אם כן או לא לשנות היא תלויה מאוד א', ברצון שלנו, האם זה חשוב לנו או לא, וב', עד כמה המעמד שבו אנחנו נמצאים הוא מרגש אותנו. עד כמה זה נראה לנו משהו משמח או מאיים. אגב, זו שאלה שמופנית בעצם לשניכם לגבי העניין של הרצון. האם מידת הזיכרון של חוויה מסוימת יכולה להעיד על מידת הרצון שלנו, הרצון החופשי שלנו, לזכור את החוויה? אם יש קשר ישיר, אני חושב בתור סטודנט שמנסה ללמוד חומר, שהוא נורא רוצה לדעת אותו ולא מצליח לזכור אותו, האם מידת הרצון שלנו היא... אני יכול להגיד? כן. אני חושב שפה צריך להתחיל בין שני דברים שאדי גם דיבר עליהם. אחד, יש דברים שאנחנו רוצים ללמוד ואנחנו לא מצליחים, אבל הרבה יותר קשה זה לשכוח דברים שאנחנו רוצים היינו להיפטר מהם. אני חושב שיש פה תהליכים שהם לא לגמרי תלויים ברצון שלנו. יש פה תהליכים אוטומטיים, מכניסטיים, שבהם המוח אוגר את הזיכרונות שלנו באיזושהי צורה, אינני יודע. אני מתאר לי שאתה יכול להעיר את ידיעתנו הרבה יותר טוב ממני. אבל בהנחה שיש תהליכים אוטומטיים, ואני חושב שזה מה שקורה. תראה, אם אנחנו לוקחים למשל אנשים, ואני חושב שגרי יוכל לדבר על זה, שיש להם סיוטים. כן? אנשים שעברו טראומות בחיים, היו מאוד מאוד שמחים להיפטר מזה. במקום זה מה קורה? המוח עוד פעם מציף אותם, ועוד פעם בזיכרונות, ועוד פעם אמוציות, הם לא יכולים להיפטר מזה. זאת היא בעיה אחת, ואני חושב שכאן יש למוח איזשהו תהליך אוטומטי. מצד שני, יש בעיה שאנחנו רוצים ללמוד אותה. ואז אנחנו עושים כל מיני מאמצים, שבהם אנחנו מכניסים, משננים את החומר וכן הלאה וכן הלאה, ואם נחזור לעניין של החתול, אז הדוגמאות היחידות שאני יכול להביא... שכחנו ממנו כבר. כן, חשבת ששכחת ממנו. הנה, אתה רואה, אי אפשר לשכוח. הוא לומד להשתמש בזיכרונות שלו, בידיעה שלו, כדי להשיג צרכים עכשוויים. אתה מניח, או להבנתך, ידע שנרכש בצורת החקירה כפי שתיארת אותה, של ההבנה של התהליכים הביוכימיים, האלקטרופיזיולוגיים וכדומה שמתרחשים במוח במהלך של רכישה של למידה מסוימת, יכול להוביל, או אם כבר הוביל, יכולת התמודדות במצבים כאלו שבהם יש סיוטים שלא רוצים, או במצבים שבהם רוצים ללמוד דברים ולא מצליחים ללמוד. האם זה כבר הוביל, או האם אתה מצפה שזה יוביל, לתרומה ממשית, ליכולת זיכרון יותר טובה או פחות טובה בזמן שרוצים אותה? אני חושב שכבר יש ניצנים להצלחה של... המתודה הזו בפתרון של בעיות מסוג שהזכרת, אנחנו לאט לאט קרבים למצב שבו אנחנו נוכל אולי למחוק זיכרונות וטראומטיים אם אנחנו נצליח לטפל באדם ממש מיד אחרי הטראומה. באופן כללי אני מניח שאנחנו ככל שנדע יותר על הפיזיקה והכימיה של התהליך, אנחנו נדע יותר איך למנוע זיכרונות לא רצויים, ומשהו שהוא יותר רחוק, איך להאיץ למידה של זיכרונות רצויים. כן, רצויים. באופן כללי, אני חושב שזה מועיל להשתמש במשל של
להבנת פעולה של מנוע של רכב. ניתן להבין פעולה של מנוע בשתי רמות. ברמה שמכונאי מבין אותה, כלומר הוא יודע איזה ברגים לסובב, איזה חלק להחליף, כדי שהמנוע יפעל. ניתן גם להבין כמו שפיזיקאי מבין, על פי עקרונות הטרמודינמיקה. אני חושב שאנחנו מתקדמים יפה בכדי להבין את המוח כמו שמכונאי מבין מנוע. אנחנו חוקים מאוד מלהבין אותו כפי שפיזיקאי מבין מנוע. אבל כשהמנוע שלך מתקלקל, אתה בסופו של דבר רוצה את המכונאי, לא את הפיזיקאי. מבחינה זו, אני חושב שאנחנו קרובים, אינני יודע עד כמה, בטח לא מונחים של זמן, אבל אני חושב שאנחנו קרובים למצב שבו אנחנו נוכל לתת עזרה אמיתית וממשית לאנשים שהיכולת המנטלית שלהם היא לא כפי שהייתה קודם, או לא כפי שהם היו רוצים שתהיה. זה אולי נקודה טובה לפנות אליך, גרי, ואולי לפני שאנחנו נכנסים ושואלים על מחלות, אתה יכול לומר מילה על החשיבות של הזיכרון להיות האדם הוא עצמו. זאת אומרת, מה המשמעות של לאבד זיכרון בעצם? אני בעצם מתעסק יותר בתוך התחום של הקליניקה. עקב כך אני חוזר ועוזר בהבנה שאנחנו שמענו מחברתיי בנושא של הכימיה שאנחנו יודעים שמשתבש בתוך הגיל שמזדקנים, ואת ההתנהגות של הבן אדם שאנחנו רואים שהולך וקורה. אני בא במבט של לראות מה קורה לבן אדם שהוא מזדקן. מה בעצם ההשפעה על זה שהוא מאבד זיכרון? בלי להבין ברמה של איך הוא מתפתח את הזיכרון, אלא מה המשמעות שלו. ואחד שמתעסק בתחום של ברמה הקלינית, לחקור את הנושא, תמיד מעניין אותי בתוך המחקרים שלי, לדעת איך הבן אדם מצליח לשמור על הזיכרון כמה שניתן, האם אנחנו יכולים לעזור לו ולשמור על הזיכרון כמה שניתן, ומה זה משפיע עליו מבחינת המצב הפסיכולוגית הנפשי שלו, ואיך הוא חוזר להתנהגויות שאולי אנחנו יכולים להתגבר על זה ולעזור לו להתמודד עם המצב של ירידה בזיכרון. כשהבן אדם מזדקן, כל עוד שאנחנו רואים את זה, אנחנו יודעים שהתהליך של הזיכרון פוחתת, את היכולת שלו לקלוט מידע חדשה פוחתת. זה לא אומר שהוא לא יכול ללמוד, אלא היכולת שלו מפחיתה, ואז עקב כך הוא על הגבול של למידה. הדוגמה שאנחנו יודעים את זה, שאף אחד מאיתנו, שאנחנו מזדקנים, לא רואים מי רוצה להיות מיליונר, שהוא בני מעל 65-70, לא שהוא לא ידע את הידע, אלא לא שהוא לא רוצה להיות מיליונר. הוא רוצה, אבל הוא לא יכול עקב המהירות של זה. כל התהליכים שהולך לו בשליפת המידע, היכולת, האם זה קשור בנושא של, כמו שאמרנו מאדי, הביוכימיה משתבש שם, האם זה ברמה הכימי, האם זה שיבושים בתוך כל מה שאנחנו, את כל ההתנהגויות שלו עמד במשך השנים, וזה מה שמביא אותו למצב שהוא לא יכול לשליפת. אם ירשה לי לשאול, למעשה זה נכון, בוא נאמר ככה, זה לא נכון, זה מקובל לחשוב שככל שאנחנו מתבגרים, יכולת הזיכרון שלנו יורדת. מצד שני, יש איזושהי הצטברות של זיכרונות שמתקיימת רק אחרי תקופה מספקת של איסוף של אותם זיכרונות, ו... אם אנחנו מניחים שהמוח עובד בצורה אסוציאטיבית, שהוא מתייחס לזיכרונות שקיימים בו בצורה אסוציאטיבית, ככל שיש לו בנק יותר גדול של זיכרונות, יכולת התפקוד שלו עשויה להיות יותר טובה ממישהו צעיר, שאומנם יש לו יכולת לזכור מהר, אבל אין לו את אותו בנק אסוציאציות שאליו הוא יכול להתייחס. האם התפקוד באופן גורף יורד, או האם אנחנו מדברים על תחומים מסוימים שבהם התפקוד נפגע? בהחלט אנחנו מדברים על תחומים מסוימים בתוך המוח שהולך. אנחנו יודעים שאפילו בגיל הזקנה, שאנחנו מדברים על אנשים בני 80, מסוגלים ללמוד חומר חדש, כל עוד שהוא לא הולך לכיוון של מחלות, ואנחנו מדברים על מחלת אלצהיימר, אבל כל עוד שהוא מסוגל ללמוד, רק המהירות שלו פוחתת עם הזמן. הוא מסוגל לעשות אסוציאציות טובות יותר טוב, הוא עם הידע יותר רחב,
רק את היכולת של המהירות פוחתת עם הזמן. ואני חושב שזה מה שמאפיין אותו, שמכניס הרבה מאנשים שמזדקנים ומגיע להערכה של המצב הזיכרון, שהם פוחדים מזה שמתפתחים אצלהם איזושהי מחלה, ואנחנו בעיקר מדברים על המחלת אלצהיימר שכולם מכירים אותו, הם פוחדים בגלל המהירות שאנחנו כן יכולים לשלוף, אבל זה לא כמו שהיה. וזו התשובה שאנחנו שומעים מהם. אני כן מבין שיש לי את הידע, אבל אני לא מצליח לשלוף את המידע. ואז אנחנו לא יודעים למה זה קורה. הזכרת באמת שכשאנחנו מדברים על ירידה ביכולות, אחד הדברים שקורים ככל שאנחנו מזדקנים, הוא לא רק התהליך הטבעי של ההזדקנות, שבו יש האטה אולי מסוימת של היכולת, אבל גם יש מספר מחלות שמאוד מאפיינות את הגיל הזה, שאולי המוכרת מכולם ממחלת האלצהיימר. אם אתה יכול לומר מילה על מחלת האלצהיימר ומה ידוע עליה, והאם היא באמת המחלה המופיעה, או שהיא רק דוגמה לסוג של מחלות שקשורות בסניליות בגיל מתקדם? מחלת אלצהיימר זה אחד המחלות שבעצם קיים כבר מעל 100 שנה, רק אנחנו לא התייחסנו את זה ברמה כל כך ברצינות, עקב כך שהאוכלוסייה לא הזדקנה. היום שאנחנו יודעים שהאוכלוסייה מזדקנת, אז יש יותר אנשים שמופיעים במחלה. אנחנו מדברים על תהליך שהוא בעצם ספורדיק. כל אחד מאיתנו לא יכול לנבא למה הבן אדם הזה מפתח את המחלת אלצהיימר, שהוא הכי שכיח בין כל המחלות הנוירודג'נרטיביות בתוך המוח, שבין היתר יש איזה סוגים אחרים. ואנחנו יודעים שיש איזה גם סוג של גנטיקה במחלת אלצהיימר, אבל זה מאוד נדיר שאנשים אפילו בגיל 40-50 יכולים בתוך משפחות לפתח את המחלה. המחלה אלצהיימר או מחלת הדמנציה הוא מחולק להרבה סוגים. שאנחנו מדברים בעיקר על מחלת אלצהיימר, אבל יש לזה בגלל מחלות וסקולריות עם הפרעות בהספקת הדם. אנחנו יודעים שזה יש סוגים שפוגע בחלק הדיבורי בתוך המוח, האזור הפרונטלי יותר, עם הפרעות בהתנהגות של הבן אדם. כלומר שזה מורכב מהמון דברים, ואנחנו לא יכולים בדיוק לבנות איזשהו מודל, להגיד שזה הבן אדם שאנחנו יודעים את ההתנהגות שלו בגלל הירידה. זה יכול להיות בכל מיני תחומים. יכול להיות הבן אדם עם הפרעה בזיכרון, הפרעה בהתנהגות שלו, הפרעה בתפקוד שלו בכל הרמות. הרמות הפסיכולוגיות, הסוציאליות, המנטליות והכל. הידע שהצטבר בתחומי מחקר, מהסוג שאדי הזכיר קודם, הידע הזה כבר, אתם מרגישים שהתחיל לחלחל לתוך השטח בצורה של תובנות, של טיפול שונה, יותר יעיל? בכיוון הטיפולים אנחנו במחלוקת. אנחנו יודעים שיש איזשהו שיבוש בנושא של הנוירוטרנסמיטרים במוח, שבזה אנחנו מבוסס הטיפולים המקובלים ברמה הטיפול היום שקיים. וזה פחות או יותר כל מה שאנשים מכירים ברחוב, פחות או יותר זה מה שהאריספט ממורית או הסנטר ואת האקסלון ואת התרופה החדשה שיצאה לשוק שקוראים זה ממתין, שהוא בעצם עוזר לנו. אבל אנחנו יודעים שהוא לא מרפא את המצב ולא, לפעמים אפילו לא מעכב את ההתפתחות של המחלה. והיום יותר ויותר הולכים לכיוונים של הרמה של השיבוש בחלבונים בתוך המוח, כי אני יודע שאנחנו יודעים שזה בעיה בשיבוש בתוך החלבונים במוח. זאת אומרת, הידע הזה של השיבוש חלבונים במקום שינוי של נאורטרנסמיטורים וכדומה, הוא ידע שנובע מסוג מחקר מה... בהחלט כן. ועד כדי כך, הבעיה בזה שאנחנו צריכים מאוד לזהר, היה מחקר מאוד ידוע, של עכברים שעשו חיסון ומצאו שהיה תוצאות טובות מאוד בעכברים, ועקב כך ה-FDA הסכים שיעשו לזרז את כל העניינים ולתת חיסון לבני אדם. זה אותו חיסון לאותה מולקולה ידועה, הבטא-אמילואיד. הבטא-אמילואיד הידוע. רק לצערנו זה גרם לדלקת קרום המוח באחוז די מכובד של האנשים. וזה מה שמשבש לנו. היום יש איזה תרופות שהולכים
ברמה מהביוכימיה שאנחנו יודעים שזה, והולכים לעצר את התהליך של הקסקדה לפיתוח של החלבון. זה בתוך עוד 10 שנים אנחנו נראה את זה, לפי דעתי. ויש עוד שאלה אחת שאני בטוח שחלק מהצופים מתעניין בה, וזה, אתה מדבר על אפשרויות של התערבות, כאשר אנחנו כבר מגיעים למצב של מחלה מתקדמת וניסיון של לעצור אותה. האם ובאיזו מידה אותן אמירות של חיים בריאים, מזון בריא, ספורט וכדומה, באמת תורמים, או מה ידוע לנו על כך שהם תורמים, לצורך הקטנת הסיכוי, הפחתת הסיכוי לפתח בגיל מבוגר סוג כזה של מחלות דימנציה? זה אחת השאלות הקשות שאני צריך לענות מסיבה אחת. עד עכשיו אנחנו קיבלנו את זה שכל עוד שאדם היה מתעסק בתוך איזשהו הרגל חיים מאוד בריאים, אם זה פעילות ספורטיבית, אכילה נכונה, תזונה נכונה, הפעלת המוח בכל מיני צורות של המשך משחקים, אם זה ברידג' או שחמט או הרצאות או, בכיוון הזה, אנחנו כן מעכב את התהליך של התפתחות המחלה. היום אנחנו, בזמן האחרון קראתי כמה פה ושם מאמר, שאומרים שאנחנו לא בטוחים בזה היום, שהפעילות הזה שנותן לנו איזשהו אינטליגנציה יותר טוב, או ידע יותר טוב, בצורה כזאת אנחנו מעכב את המחלה. וזה דבר שאין לי תשובה כרגע. היום, כפי שידוע, בכל זאת מומלץ על הפעילות הבריאות, שבכל זאת אנחנו יודעים ש... לפי מה שכתוב עד עכשיו, כן מעכב ההתפתחות של המחלה. וזו המטרה של כל אחד מאיתנו. אני שמעתי בזמנו מפרופסור קורצ'ין, מאוניברסיטת תל אביב, שיש איזושהי הנחה שהמחלות הדימנציה השונות, בבסיסן הן בעיקר מחלות של פגיעה בהספקת הדם למוח, ולכן כל דבר שקשור בשיפור או במניעה של החמרה של הספקת הדם למוח יוריד את הסיכוי ללקוט במחלות כאלו. יש תמיכה ל... פרופסור קורצ'ין מדבר על זה הרבה, עקב כך שיש כמה מחקרים שעשו, בעיקר יש איזה מחקר מאוד ידוע, קוראים זה non-study, הנזירים בארצות הברית, שעקבו אחריהם והם תרמו את המוח שלהם, ואחרי המוות בדקו את המוח, ולפי הקליניקה אובחן אצלהם מחלת אלצהיימר, אבל אז גילו שינויים וסקולריים במוח. אז כנראה שיש איזה אמת בזה. לא כולם, אבל אמת יש. טוב, תודה רבה. אנחנו בעצם מגיעים כאן לסיום התוכנית. אני רוצה קודם כל להודות לכם, פרופסור אדי ברקאי, פרופסור סם רקובר ודוקטור גרי סינוף, על ההשתתפות בשיח שלי. היה מאוד נעים, ואני מקווה שגם לצופים הוסיף דעת. ותודה, ולהתראות בתוכנית הבאה של מדע ורפואה.